חזק וברוך. אנחנו מתחילים ספר שמות, וימי השובבים כבר הגיעו, עברו לנו 4 ימים, אנחנו בלילה החמישית, וצריך לדעת רבותיי להכין את עצמנו כתבעה, כי כל שנה ושנה אנחנו חוזרים על הפרשיות האלה שהן מתארות את עם ישראל שהיה בגלות במצרים. נאמר את זה במילה אחת, משפט אחד. כל הישראל שהיו במצרים, אלה היו נשמות קדושות וטהורות, כמו שלמדנו. כך כתב הזוהר, ורבנו הארי מפרש את זה באורך וברוחב. והנשמות הללו באו בגלגול, לא, יותר נכון לא באו בגלגול, אלא הם ירדו על ידי חטא האדם הראשון למקום הכי מזוהם, חוץ מכבוד בית הכנסת, מקום הכי גרוע שיש בעולם, שזה מצרים שנקראת ערוות הארץ. כמו שיוסף אומר להם, כי ערוות הארץ באתם לראות. וארץ מצרים, ארץ הכי טמאה. לכן יוסף, שהיה צדיק שבכל ישראל, כל המשפחה הזאת הכי צדיק שהיה, זה היה יוסף. והוא שלח לשם. ועמד בניסיון ושמר את עצמו ולא שמע אליה, כמו שכתוב בפסוק, ולהיות אמה אצלה, הגמרא אומרת זה פה בעולם הזה, להיות אמה בעולם הבא. אז תראו כמה יוסף היה צדיק, גיבור כארי. ואנחנו, נשמות שלנו מגולגלות, אנחנו מגולגלים. אלה הנשמות יצאו משם ממצרים, לא כולם, כי חלק מתו, נהרגו, חלק נשלחו, הושלחו ליאור, חלק שמו אותם בחומר ובלבנים, בתוך הקירות, כמו שהגמרא אומרת, היה פרעו שוחט 150 ילד בבוקר ו-150 ילד בלילה, וטובל בדם שלהם. ועל זה אמרו, אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. קנקן, 150, 150. ואחר כך, על ידי הניסים והנפלאות והתראות שמשה רבנו בא, לולא משה לא היינו יוצאים ממצרים. לכן אנחנו אומרים בהגדה של פסח. ואף על פי שאנחנו כולנו חכמים, כולנו נבונים, המצווה עלינו לספר. ואילו לא הוציאה הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, עדיין אנחנו, בנינו ובני בנינו, משועבדים היינו לפרעה במצרים. עד היום היינו יכולים להיות משועבדים. אבל עכשיו הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לעולם, דור אחר דור, נשמה אחר נשמה, אדם אחרי אדם, כדי לתקן. לא סתם באנו לעולם. כל מי שבא לעולם, לדור, אם הוא זוכה, עושה מצוות ומעשים טובים, הולך בדרכי השם, אז הוא מתקן. אם לא, אז הוא הולך לעליכם, לפח השפעה. יש שם גם מקום בגינם יש לכולם, השם הצילנו. אז לכן צריך להתחזק בימים האלה יותר ויותר. צריך לדעת שאלה ימים לא קלים. אני אומר את זה בלשון המעטה. בכל שנה ושנה, שימו לב, בימים האלה יש מקרים לא טובים. הנה השבוע, איך שהתחיל השובבים, ביום ראשון, כבר, ילד אחד נפטר, תינוק בנתניה, תינוק שני אחרי שעה בירושלים. היום עוד הפעם היה מקרה לא טוב של ילדה שקמה, ישנה ולא קמה, תינוקת. וככה יום אחרי יום, אתה שומע, היה תאונת דרכים נוראה. שילד נהרג בגיל 12, עוד לא היה עשה בר מצווה. אז כל אלה הולכים לחפר עלינו. הגמרא אומרת כך, שיש עוונות בדור, כדי שהוא לוקח את גדולי הדור. אין גדולים בדור, לוקח תינוקות של בית רבן. לכן צריך להתפלל אליו שרחם עלינו. אז מה שצריך לעשות בימים האלה, להוסיף עבודת השם. ולא העיקר התעניות, רבותיי. ולא אמר ספר חרדים, הבל המה מעשה תעתועים. זאת אומרת, העץ הרע משבש את האדם ואומר לו תצום.
והוא צם, הוא לא יכול להתפלל, לא יכול ללמוד, ואחרי זה הוא נכשל בעבירה, אז מה עשינו? לא עשה כלום. העיקר לתקן. אז מה צריך לתקן? להשתדל בימים האלה, בשבועות האלה, לדבר על על העצות שיש לנו, שתקנו לנו רבותינו, במה לתקן. דבר ראשון, רבותיי, זה לימוד תורה. לכן, תדעו, כל רגע, אדם צריך לספור את הרגעים שלו. כל רגע ורגע. רגע זה כמה לקח להגיד רגע? פחות משנייה. שלוש רגעים יש בשנייה. כל רגע לעסוק בתורה. הוא הולך ברחוב, יגיד, אשר יושב ביתך עוד הוא לחסן, השם שככה לא, השם שלנו היו רב. עוד פעם, אשר יושב, הוא לא שכח, הוא לא יודע את ההמשך, תחזור, אשר יושב ביתך עוד הוא לחסן, אשר יושב ביתך עוד הוא לחסן. תגיד, אלף פעם, נקרא שאתה לומד תורה. וכן, מה שהוא זוכר מהלימוד, כל הזמן ללמוד תורה וללמוד תורה וללמוד תורה. ומי שמבטל תורה, העוון שלו גדול מאוד מאוד מאוד, תדעו. גמרא במסכת עבודה זרה, תלמוד ירושלמי כתב, שזה יותר חמור מעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. לכן אם ראיתם אפילו אברכים, סליחה שאני מדבר כך, ואפילו אנשים שיש להם זקן ופאות ויושבים פטפטים מדברים, אלה עבריינים מספר אחת. כיוון שיש בידם להציל את עם ישראל והם לא מצילים. הזכרנו את זה כמה פעמים, שכל רגע שאדם לא לומד תורה נקרא נזוף, ועליו הפסוק אומר וחיסרון לא יוכל להימנות. למה? כי אם הוא ילמד אחר כך, אז מה אחר כך הוא בן לא צריך ללמוד? מה הוא עשה בזמן שהוא ביטל? זה נשרף, הלך. יום שהלך לא יכול לחזור, כי גז חיש ונעופה. לכן צריך להיזהר מאוד בלימוד תורה. ואני אקרא לכם דברי הגמרא במסכת שבת. אמר רבי יוחנן, לעולם אל ימנע אדם עצמו מבית המדרש ומדברי תורה ואפילו בשעת מיתה. תראו לכם מה זה. הוא הולך למות. לא כן, תלמד תורה עד הרגע האחרון. שנאמר, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אפילו בשעת מיתה הוא עוסק בתורה. ובא ריש לקיש, הוסיף עליו, ריש לקיש היה גיסו ותלמידו של רבי יוחנן, ואמר, אין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שממית עצמו עליה. זאת אומרת, הוא לפעמים מונע מעצמו שינה, אכילה, שתייה, כל העניינים הגשמיים, והוא עוסק בתורה. למה התורה נקראת חיים? זה חיים הם למוצאיהם. ידוע, שהתורה היא החיים של כל העולם. העולם כולו, הדלק שלו, אנחנו עכשיו מתגאים שהם שולחים גז למצרים, מוכרים למצרים, ויש לנו 30 מיליארד, ואני יודע מה, פה. תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. שום תודה לקדוש ברוך הוא לא אומרים. עכשיו, אז יש גז, יש על מה לחיות, יש, אז יהיה כעת אוויר טהור, ואוויר זה, מה אוויר טהור? אתם יודעים מה קרה באוסטרליה? שמעת, דן? על מה? אז בוא אני אגיד לך על מה. ירושלים, זה קל משהו בשכונה. איזה ירושלים, תשמע, ברוך אתה, אז הוא אומר, ידעים לך עולם שהכל נהיה בדברו. היה שם שריפה, להבדיל, בשטח פי שתיים ממדינת ישראל. עד עכשיו השריפה ממשיכה לדלוק. עכשיו עלה שן לכדור הארץ, למעלה. היום צילמו, אחד הראה לי תמונת לוויין. בלוויין רואים השן ענק, ענן, השן מכסה את כל כדור הארץ מלמעלה. והוא מסתובב סביב הכדור על ידי הרוח. ולא יודעים, מפחדים המדענים, מתי הוא ירד לארץ ולאן הוא ירד. וזה מסוכן מאוד מאוד, זה גורם את כל השינויים במזג האוויר, שינויים קיצוניים. והם לא יודעים גם מה עתיד להתפתח מזה. אז תאר לך, כאן הם אומרים, אנחנו עומדים לעבור לגז. ותוך ארבע שנים, כל החשמל
כבר לא יהיה לא על מזות ולא על בנזין ולא על דלק, הכל יהיה חשמלי. מכוניות חשמליות, בן אדם חשמלי, העיניים רואות בחשמל, הכל חשמל, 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 חשמל. ועכשיו, אבל מצד שני נהיה שריפה, הרס להם את הכל, הרס את הכל. זאת אומרת, אין עצה ואין תבונה נגד השם. צריכים ללכת בדרכי השם. אם מכעיסים אותו, ככה זה. הרי מה הם עושים עכשיו? כל הזמן תזמורת, להטבים, פאפאפאם, וזה, וחופש, ודרור. כל פעם יש להם איזה פזמון חדש. זה הכל, הבעל דבר, השטן, הוא מנהיג את הכל. הוא משגע להם את המוח. והם כופרים בתורה ועוקרים את התורה ואת המצוות, והם הורסים את העולם, מחריבים אותו. לכן העולם הולך ונחרב. אמרנו. די, היום מי שנשוי עם אישה הוא לא נורמלי. אבל אם הוא נשוי עם כלבה, זה כן. אבל אולי יגידו עליו גם צער בעלי חיים, אני לא יודע מה יגידו. וכן זה הדרך, ויש לך איזה בגץ, יש שופטים עליונים, וחמישה עשר אחד יותר טוב מהשני, משובחים שבמשובחים. צריך לברך עליהם הנותן ריח טוב. לא רוצה להגיד במה, בבטיחים. השם שמור. אז זה מה שנהיה היום. עזבו את התורה. והתורה נהיה כאילו איזה פולקלור, איזה דבר של זה. אז אין, בלי תורה אין חיים. תדעו יותר מזה. אפילו המתים שם, הם חיים על ידי לימוד תורה. ולכן יש היה גאון גדול בבגדד, בזמן רבנו יוסף חיים. קראו לו הרב שמעון אגסי, זכותו תגן עלינו. הרבה מבני משפחתו הלכו, נסעו ללונדון, התחתנו עם אשכנזיות ונהיו אשכנזים. אני מכיר בלי סוף, יש, והם שומרים מצוות. יש אחד עורך דין, אגסי גם, אחד היה מנהל סניף בנק בירושלים, כולם אגסי. אגסי אין, זה רק אחד. זה לא אגסי, זה ערה. אתה מכיר בפרסית אומרים ערה? ערסי. אז זה אגסי, נהיה אגסי, אגס, בסדר. כמו שיש תפוחי, יש אגסי. אז בקיצור הדברים, הוא חכם שמעון עליו השלום, היה שם, היה זה. אז הוא כותב, יש לו ספר עם רי שמעון. זה, הוציאו את זה אחרי פטירתו, מצאו כתבי יד שלו. אז מה שנשאר ככה, אספו, יש לו דרשות נפלאות. הוא כותב שם, יש לו חקירה. למה שלא עליכם, נפטר אדם לא עליכם בלי בנים, אז היינו נוהגים להקדיש בשבילו ספר תורה. אנחנו היום בכלל לא ממליצים לקנות ספר תורה. כי הוא אמר לכם את האמת, אני לא רוצה להגיד כל, אבל אני כן אגיד כל. כל הספרי תורה של היום לא נעשים כהלכה. למה? בואו אני אגיד לכם פרט אחד רק. יש המון הלכות איך כותבים ספר תורה. אחת ההלכות היא שכותב הספר תורה, אסור לו לשמוע שום דבר, אפילו דברי תורה. אסור לו. והם כל הסופרים היום, הם יושבים עם טאפ, ושומעים דיסקים, וטה, טה, טה, פה, פה, פה. והוא כותב לך את הספר תורה. אז תראה לך מה הוא כותב שם. אם פעם לפני 60 שנה אני שמעתי את ילד, שמעתי את מרן חכם עובדיה עליו השלום, דורש, ואומר שהוא ראה ספר תורה אחד, היה כתוב שם בפרשת שמיני. מכיר שם? יש שם רשימה של מה? נכון? וכתוב שם ואת החרגול, ואת הסולעם, וכתוב ואת השלרם. שלרם, אתה יודע מה זה שלרם? לפת לבן, סלק לבן. אז הלכו לסופר, שאלו אותו, מה נכנס לשלרם פה? אומר, אתם יודעים מה? בדיוק אז אשתי שאלה אותי אם אתה רוצה שאני אביא לך שלרם לאכול. היה חורף, והיא בשנה שלרם. אז הוא כתב שלרם בזה, שלרם בגימל כותבים, רע, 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 כמו רע, רימל. הבנת? אז ככה היה. אז תארו לכם, זה אחד היה, הוא פרסמו הכתוב. מה אחרי זה? אני ראיתי פעם ספר תורה, 70 שקל בשקל הקודש, בשקל החדש היה כתוב.
אז בא אחד, אז אתה לך, הסופר הזה, איפה היה הראש שלו? זה סופר, אז אחרי אני אומר, היום לא צריך, אל תקנו ספרי תורה, אל תשקיעו בזה. כי למה? אחר כך עולים לתורה אנשים, הספר תורה פסול, לך תדע איפה, באיזה מקום, באיזה פינה יש עוד שהיא לא במקום. אני אכיר בית הכנסת תלמידי חכמים, בית הכנסת צילברה בירושלים. היום כבר המניין שם כמעט, לא יודע אם הוא קיים, אבל כל שבת בנץ החמה, 15 תלמידי חכמים הכי גדולים בירושלים מתפללים שם. 15 איש, אני מכיר אותם אחד אחד, כולם מבוגרים, כבר חלקם כבר הלכו לעולמם מזמן, מתפללים שם. היה ספר תורה חדש שכתב אותו סופר וקראו בו 14 שנה, ופתאום בשנה 15 הוא קורא, קורא בתורה, קורא מילה אחרת, במקום את כתוב עם. כשמחזירים אותו, הוא אומר, אבל כתוב לי פה עם, כתוב עם. בסוף מסתכלים, 14 שנים הם קראו ולא שמו לב שיש מילה לא נכונה. ספר תורה פסול. כל העליות שעלו ברכות לבטלה. קראו איזה פרשת זכור, לא יצאו ידי חובה. הוציאו כאן נדרי, זה לא היה ספר תורה. בשמחת תורה, עלה חתן תורה, זה לא חתן ולא תורה. תארו לכם איזה מכשולים יכולים להיות. איזה מכשולים שאדם כותב ספר תורה והוא לא כהוגן. עכשיו היום מה? יש להם ראש קטן. ככה זה. הקבלן, יש קבלן כבר. הוא הולך, לוקח יריעות, הולך אצל הסופר, אומר לו, תכתוב לי. ותגמור את זה מהר, אני רוצה עוד שבועיים לבוא לקחת כל היריעות האלה. רבע מהספר תורה כבר צריך להיות גמור. אז הוא אומר לו, רגע, אבל אני אומר, תכתוב אתה, אתה לא אכפת לך, אני נותן את זה למגיע. אחר הוא לוקח את הספר, נותן את זה למגיע. מגיע, מי יודע, גם הוא יושב, שומע רדיו, שומע זה, פעם היה כל דיבורים, אתה זוכר את התוכנית? והייתה היא, בית אבוע, הייתה מנהלת את התוכנית כל יום. אז הוא שומע אותה צועקת, והיא צועקת על זה, וזה צועק על ההוא, והוא מגיע את הספר תורה, יש לו ראש להגיע? איפה הראש שלו בכלל? אז הוא מגיע, יש לו עיפרון, איפה שהוא רואה את טעות, הוא מסמן. אחרי זה מסמן, נותן את זה אחר כך, יש מגיע אחר שהוא צריך לתקן, נקרא מתקן. אז הוא לוקח, איפה שיש סימון, הוא לא מעניין אותו. הוא לא מעניין אותו, כן קשר, לא קשר. איפה יש סימון, אז הוא מתקן. והרבה פעמים יש סימון והוא לא תיקן. אחרי זה זה חוזר לסופר, לסופר אחר, והוא מתקן. ומשם הם עוברים הגעה, יענו, איזה הגעה, הכל בבלט. והספר תורה נכנס ועושים הכנסת ספר תורה. עכשיו עשו הכנסת ספר תורה. מה הם עושים בהכנסת ספר תורה? עושים מסיבה ואיזה סעודה גדולה. וכתיבת אותיות, עלק. כתיבת אותיות, אני אומר לכם, זה דברים שאני נוכחתי. אני מספר לכם מה שראיתי, לא מספר לכם מה ששמעתי. מה שראיתי בעיניים. היה איזה גביר אחד גדול, והתחנן אליי, תבוא לכתיבת אותיות אצלי בבית. הלכתי. מה אני רואה? למעלה מ10 אנשים, כולם מחלל השבת. אחד יותר גרוע מהשני. ואחד אסחה מנתני. והם, כל אחד בא, נותן לו לכתוב אות. אחרי זה שאלתי אחד מהם, אמרתי לו, תגיד לי, אני יודע שהוא מחלל שבת. אז שאלתי אותו, תגיד, אתה אמרת לשם קדושת ספר תורה? אף אחד לא אמר לי. הוא כתב. עכשיו אפילו סופר יהיה הכי צדיק בעולם, יכתוב עוד אחד בספר תורה, ולא יגיד לשם קדושת ספר תורה, זה פסול. לך תחפש את האות שהוא כתב ותמחק אותה. אז הלכתי מיד לסופר, אמרתי לו, תקשיב. זה אומר לי, אל תדאג, נמחק את כולם. נמחק את כולם, מותר ככה. אז הספר תורה נהיה מנומר. עכשיו, איך תדע ספר תורה אם הוא מהודר או לא? תסתכל בעמוד האחרון, איפה שקוראים בשמחת תורה. שמה, וימות משה עבד השם, שמה במילים הכי קשות. משה בן 120 שנה במותו לך, אתה אינו בלנס לחו, ויבכו בני ישראל את משה,
30 יום, הכל אתה תראה שם, מחיקות ותיקונים וצבעים, כל הצבעים שבעולם יש שם. נו, זה מותר לעשות את זה לספר תורה? זה מוריד את ההידור של הספר תורה. אתה יודע שגם כתוב בהלכה, למשל, הוא כותב ספר, אז הוא, אני כעת, למשל בדפוס, אני יכול לסדר את האותיות איך שאני רוצה. לפחות היום יש מחשב, אז המחשב מסדר לך את האותיות בדיוק שיהיה מלא, שורה מלאה עד הסוף. אבל בספר תורה אתה לא יכול לעשות כך, אתה כותב ביד. כותב ביד, מגיע לסוף, פתאום נשאר לו בשורה האחרונה רק 4 מילים לכתוב. זה קורה גם בתפילין. אז מה הוא עושה? הוא מעריך כל אות. אתה ראית פעם איך שזה? למשל, לדבר בעם, אז הוא עושה את הלמד ככה, ואת ה... מעריך את הלמד, לקח שליש מהעמוד, ועשה למד. זה לא מהודר. ואחר כך לוקח את הדלת גם כן, עושה ממנה 4 דלתים. יענו, יש לו מלון עם 4 דלתות. אחר כך בית אותו דבר, מעריך אותה, ורש מעריך אותה, שם לרגל. זה לדבר בם, לדבר, זה לא פסול, אבל זה לא מהודר. והוא משלם כסף על ספר תורה מהודר. אותה דבר בתפילין, תדעו, בלי סוף אני רואה את זה. ואין לי פרשה של תפילין, אני מסתכל למטה, משבטך בביתך, בלכתך בדרך, פתאום אותיות ארוכות. זה לא האותיות הנורמליות הרגילות, ואין דבר כזה. צריך לכתוב אותיות רגילות, והסופר צריך להיות מיומן ומחושב מראש. איך שהוא כותב את השורה הראשונה, צריך לחשוב על השורה האחרונה. מה הוא כותב בשורה האחרונה. ואין היום, אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. בטח בדעבד, אבא של בדעבד. אתה יודע, אני הייתי מתפלל לצלן בשכונה, התחלה עם בית הכנסת שלנו בגאולה, אחרי זה אנשים כולם עזבו, באו אשכנזים. אז חזרתי לשכונה אצלי. חזרתי לשכונה, הייתי רואה ספרי תורה, הייתי אומר להם, כל שבת היינו יוצאים בית הכנסת בנצח המאה, ואני אומר לכולם, כל אחד יש לו תלית איזה, מגבת של המקווה, והוא שם איזה עליו, יענו איזה חסיד קדוש, ורוב טוב חנהל עדתך. ואני יודע מה, הייתי אומר להם, תדעו, היום אנחנו התפללנו בדעבד. קראו לי המשוגע של השכונה, כן, בסדר, כדאי להיות משוגע. איך הגמרא אומרת? היה עליו השלום, אמר להם, מותר ויהיה שותה כל ימיי, ולא יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. זרתי אותם. ספרי תורה היו מקולקלים, הכל משובשים, והם קוראים. טוב, מה אתה יכול לעשות? בדעבד, הוא אומר לי בדעבד, זה נשאר בדעבד? אתה יודע כמה דברים יש בדעבד? מה עם התפילין, מה עם המזוזות, ומה עם כל השאר? לכן, זהו, לא לעשות, לא לכתוב ספרי תורה. אל תזמינו ספרי תורה. אין היום עם מי לדבר. ואם מזמין מישהו לכתוב את זה עוד? חזק וברוך, תגיד קדיש. עכשיו, אז אם כן, העיקר, אז מה, אמר רבי שמעון אגסי, כל זה הקדמתי כדי שנזהר. אז הוא שואל, למה עושים ספר תורה לעילוי נשמת הנפטר? מה, יש מיוחד בזה? אז הוא כותב, שכיוון שהמתים שם הם פטורים מהמצוות, תפילין הם לא מניחים, ציצית הם לא לובשים. מצות הם לא אוכלים בליל הסדר, 4 המינים אין להם, תקיעת שופר בראש השנה אין להם, כל המצוות לא קיים, לקט, שכחה, פאה, מעשרות, תרומה, תבל, שביעית אין להם, אבל דבר אחד נשאר למתים, לימוד תורה. שם הם יושבים, צדיקים יושבים, כך כתוב בגמרא, ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. יושבים שם למעלה ולומדים תורה מפי הקדוש ברוך הוא. ושם כמה כיתות, אז יש אחד שהוא התקדם, אז הוא עולה למעלה. יש ישיבה של מטה ויש ישיבה של מעלה. ישיבה של מטה זה שם יושב ממתה צער הפנים, חנוך, ששמו כשם רבו. והוא ממתה צער הפנים. והוא, שם יש קושיות, תירוצים, ויכוחים, ככה זוהר כותב. מעלה כל יום את כל השיעור שהם למדו,
למעלה לישיבה, מטיבתא דקוצ'ה בריחו זה נקרא. זה ישיבה של מעלה. מטיבתא דקוצ'ה בריחו. ושם יושבים ודנים בכל מה שהם למדו פה, הצדיקים של קומה א', דנים בקומה ב', ומחליטים, והקדוש ברוך הוא האחרון אומר להם, אני ראשון ואני אחרון, ככה הלכה. וכך ממשיכים. ואיזה אורות, ואיזה מתנות, איזה עניינים. מי שרואה את זה נהנה. ולכן הנפטרים שמה, כל רגע ורגע הם שמחים. זה מה שכתב רבי יעקב צמח, תלמידו של רבנו הארי. הוא אומר, למה אליהו הנביא? זה עונש. הוא דיבר, אמר לה, הקדוש ברוך הוא, כי עזבו בריתך בני ישראל, הקדוש ברוך הוא העניש אותו ואמר לו, אתה חייב ללכת לכל ברית וברית, ולבוא ולהעיד שעשו ברית, ולא נעשה ברית לבן שלו. אומר, זה יופי, הוא בא, הולך לברית מילה, והיום איזה כיסאות יש של אליהו הנביא, ואיזה זה, והסנדק יושב על זה גם, הוא נהיה אליהו, מה הוא נהיה אבא של אליהו? אני חושב שהיום כל הטוב והפאר, אומר, אתה יודע למה? באותו רגע של הברית, ברגע הזה שחותכו לתינוק את האורלה, הוא ירד לפה, והוא הפסיד מה שיש שם החידושים. הוא הפסיד את האורות שיש כל רגע ורגע. זה מרתק אותם את הנפטרים. לכן אסור להפריע מנוחת המתים, כיוון שהם שם יושבים בנחים, ונהנים שם למעלה, באיזה אורות עצומים ו... ולעומת זאת כותב רבי יעקב ברב, הוא היה רבו של מרן, הוא מסמך את מרן לרב, הוא כותב, ותדע שככל שלפי הזמנים והמספר הימים שאדם מנע את עצמו לבוא לבית המדרש, לפי זה מונעים ממנו שמה להיכנס לגן עדן. וגם אם הוא אחר לשיעור, כמה דקות הוא אחר, לפי הדקות האלה מגרשים אותו בחוץ, וזה יותר גרוע מגיהנם, הצער שיש שם, שהוא נמצא בחוץ. ויש מעשה בזוהר, בפרשת שלח לך, שרבי שמעון שלח נשמה אחת מעולם האמת שבאה לבית מדרש שלו, אמר לו, תעלה למעלה, תשאל שם כמה שאלות, הוא עלה וחזר מאוחר קצת. אמר, למה איחרת? אמר לו, ראיתי תלמיד חכם אחד שהוא נמצא בחוץ, והיה בצער והיה בוכה. שאלתי אותו, למה אתה בוכה? אמר, מה אני אעשה? אני שהייתי צעיר בחוץ, אלם צעיר, והייתי תוסס. שבנו בכיתה לומדים אצל הרב, והיה אחד שכל יום היה מפריע, מרעיש. לא מפריע, אבל לא מקשיב. והיה משבש לנו את השיעור. למה? לא היה מבין, היה מקשה קושיות, והרב היה חוזר לו עוד פעם. יום אחד, הרב ראה שזה התלמיד הזה לא... זה היה צריך לתפוס אותו. אז כל הזמן היה משגיח עליו. יום אחד הרב רצה ככה לשפשף אותו, שאל אותו מה שלמדו אותו יום. הבנת? אמר כן. אמר לו, אז מה ההלכה בזה וזה? הוא לא ידע. ואז תמיד כשהיה הרב שואל אותו, היו לוחשים לו באוזן. אז הוא היה אומר, מגניבים לו. אומר, ואותו תמיד חכם, אותו יום אמר להם, אל תגידו לו. נעשה לזה סוף. שהוא יתבייש פעם אחת, אז הוא התכוון לטובה, לטובת כולם, לטובה. אבל בכל זאת, כיוון שהוא מנע ממנו לדעת, הנישו אותו, הוציאו אותו בחוץ. אז תאר לך מה יש שם למעלה. חושבים שזה הולך ככה. אז לכן אדם ידע פה ללמוד תורה, כמה ללמוד תורה, ועוד הרמב״ם עליו השלום. כתב בהלכות רוצח, אתה יודע, יש לו הלכות שנקראים הלכות רוצח, בפרק ג', שם הוא כותב, סליחה, זה פרק ז', לא ג', כותב הרמב״ם, שידוע שמי שרצח בשוגג, הולך להרי מקלט, עכשיו כולל הקבלנים, שעושים עבודה סקפית, ופועלים מתים בגללם, הוא צריך לגלות להרי מקלט, אין בית, אין כלום. הרי מקלט ששם הוא יושב עד מות הכהן הגדול. אז אם גולה, עכשיו בגמרא כתוב, גם רבו גולה עמו. למה לא ייתכן, הוא היה לומד תורה הזה. אין איש, לא היה איש בזמן התלמוד שלא למד תורה. אז גם העובדים, היו בערב באים ללמוד, או אחר הצהריים חצי יום עובדים, חצי יום לומדים. אז הוא בא
רבו מגלים אמו שנאמר וחי, הוא ינוס אל אחת מנערים האל וחי. מה זה וחי? בטח וחי. אז מה, מת לקחו אותו? על אלונקה? לא. אלא וחי, תן לו תורה שהיא חיים. זה, כך כותב הרמב״ם, זה החוכמה, חוכמת התורה. אז תראה כמה חמור. אז הוא אומר, אם זה נקרא וחי, ואם לא, כאילו הרגת אותו, כך כותב הרמב״ם, הלו. תשען לי פה, נשפוך את זה עליך. הוא אומר וחי, אז אדם יושב ולומד תורה ולא לומד תורה, זה מת נקרא. לכן כתוב בהלכות ראש השנה, נכון? אסור לישון בראש השנה, נכון? מן דדמיך ברשת השתה, דמיך מזלה כולי שתה. ישן בראש השנה, מזל שלא ישן כל השנה. נעס, לא הולך לו שום דבר. למה? ישן, נרדם בראש השנה. אז מה כתוב אחר כך בהלכה? ויושב בטל כי ישן דמה. ושבראש השנה יושב ככה נע, מסתכל על התקרה. או אוכל פיסטוקים, אני יודע מה עושה. מעשן. כבר רוצה לנוח. זה נקרא ישן. אין, אם אדם לא לומד תורה, זה נחשב מת. לכן, מה צריך לעשות בימים האלה שובבים? ללמוד תורה. מה זה ללמוד תורה? כל דבר. תלמד פתח אליהו, תלמד הלכות, תקח איתך אלקוט יוסף, קח איתך בן איש חי, קח איתך איזה ספר שאתה רוצה. יסוד ציון הכי טוב. למה? שם יש עצות של ימי השובבים. ללמד אותו. ללמד אותו. לא, אין לו את הספר, שכחת את הספר? תגיד א', ב', ג', ד', ה', ו'. זה גם כן נקרא לימוד תורה. לא רק פסוקים, אפילו אמר א', ב'. גמרא מפורשת. אפילו ישב כל היום ואמר, ואחות לא תן תמנע, ואחות לא תן תמנע, דרך מחבר אליה, מי זה לא תן ומי זה תמנע? אתה יודע מי זה תמנע? תמנע הייתה פילגה של אליפז בן עשיו, והיא אמא של מי? רבית אבנה. עמלק ימח שמו, ותלד לאליפז את עמלק. וכתוב בפסוק, ואחות לא תן תמנע. אפילו אמר כל היום, רק לא ידע כלום, זכר את המילה הזאת. ואמר כל היום, ואחות לא תנתם נעם, ואחות לא תנתם טעם, נקרא עוסק בתורה. למה? זה שלוש מילים מהתורה. אשרי יושבי ביתך, אשרי יושבי ביתך, אשרי יושבי ביתך, אשרי יושבי ביתך. נקרא שלומד תורה. זה מה שהוא יודע, מה אתה רוצה ממנו? אבל אם יש לו ספר, שילמד בספר. אז אם כן רואים כמה זה חשוב, כמה זה נפלא. ולעומת זאת, תדעו, עוון ביטול תורה הכי חמור. זה הכי מצחיק אותי, שאל אותי אחד היום, היינו בדרך, אז שואל, הבשר הזה כשר, הבשר הזה טוב, אני יכול לאכול אותו, לא יכול לאכול אותו. כל היום בכל הירושים מדברים. אמרתי, עד שאתה מדבר על איזה בשר אתה אוכל, שבו תלמדו תורה. כל רגע שלא לומדים תורה, זה עוון יותר חמור מגילוי העריות. עבודה זרה ושפיכות דמים. עד כדי כך. ויותר מזה, אם מדבר דברים בטלים, די, שמעתי אותך, אמרת, חוזר עוד פעם על המילים, כתוב עליו, הוגעתם את השם בדבריכם, אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי שמיים וארץ ולא התעייפתי, שנאמר לא ייגע ולא יעף. בראתי כוכבים, שמש וירח, אתה יודע מה זה כל גודל של כוכב? מה זה מערכת השמש? וואו וואו וואו. כמה אלפים ורבבות של כוכבים יש. לפי החשבון בגמרא, במסכת ברכות, כמה רהטון וכמה קרטון וכמה זה וכמה זה וכמה זה. הגענו למספרים, מה? טריליארדים, 15 ספרות. כמה זה 15 ספרות, רבותיי? אה, זה כבר... הרי ארבע זה אלפיות, נכון? חמש זה 10,000, שש זה 100,000, שבע זה כבר מיליון. מה? שש זה מיליון. בסדר, תודה על ה... שבע כמה זה כבר? מיליארד? מה פתאום? 100 מיליון, מה קרה לך? יש 10 מיליון, יש 100 מיליון, ואחרי זה יש לך מיליארד, אחר כך יש לך טריליון, אחר כך
ביליון, אחר כך וואו וואו, עליהום. אתה מבין? אפילו סבתא של זה, אובמה, לא יכולה לספור. אז מה, איפה אתה תתחיל, איפה תגמור? אז תאר לך מה זה, כמה מלאכים יש לו למעלה. ואומר, אני בראתי את כל העולמות האלה, לא התעייפתי. אבל אתם מדברים דברים בטלים, חוץ מכם, אני מתעייף. שנאמר, הוגעתם את השם בדבריכם. זה הנביא מלאכי צועק ואומר, ולכן איזה עונש יש לו. זה שיושב ולא לומד תורה, לא מקבל פני שכינה. למה? יש ארבע כיתות. סימנם חשמל. אז היום דיברנו על כל חשמלי, נכון? אז חשמל, חנפנים, שקרנים, מספרי לשון הרע, ליצנים. אז חנפן, זה ידוע, מה זה חנפן? אומר לרשע, אתה צדיק. אתה תזכה לעולם הבא, אתה משהו, אתה אין כמוך. נתן לו כולה, נתן לו 100 שקל. קנה אותו, חלס, נהיה צדיק. אחר כך, השני, שקרן, אומר דברים שלא היו ולא נבראו. זה לא רואה פני שכינה. והכל דבר כבר מביאה פסוק. דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי. הרי שין, שקרן, מם, מספר לשון הרע. אחרי את אדוני כל שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות. וואי, וואי, וואי. זה מספר לשון הרע. לכן, אומר, זה עשה ככה, זה אמר ככה, זה. הרב הרביעי ליצן. מה זה ליצן? ליצן לא שהם מבדח את האנשים. מבדח את האנשים זה טוב. זה... לפעמים זה דבר טוב. צריך. כבר אומרת, רבה, שהיה בא ללמד תורה, היה אומר, מלתדי בדיחותה, אז כל התלמידים היו מתעוררים, חייכים, ואז היה מתחיל ללמד אותם. אז הם מקבלים ממנו. אבל ליצן זה לא זה. ליצן, מי שיושב בטל, נקרא לץ. מי שיושב מדבר דברים בטלים, נקרא לץ. לץ יהיר. אז זה הליצן, זה מה מצבו נורא והיום, נורא נורא והיום. הבנת מה זה? אז לכן צריך להיזהר לא לאבד את הזמן אפילו בדיבור אחד. היה בישיבת בית אל, שם היה יושב עליו השלום, רבנו שר שלום של רבי, זכותו תגן עלינו. קדוש, קדוש, קדוש היה. רבנו שר שלום של רבי, היה ראש ישיבת בית אל. ביקשו ממנו, אחרי שהוא נהיה הרב שלהם, בתחילה היה שמש. עושה תה וקפה לחכמים, והסתיר את עצמו. עד שנתגלה שהוא גאון גדול בקבלה, ובגדלי החיון שנפטר, מינה אותו, לפני שנפטר, מינה אותו ממלא מקומו. והוא הנהיג את הקהילה בצורה מדהימה. איזה חידושים כתב על ספר עץ חיים, ואחר כך עוד ספר שלם בשם נהר שלום, ועוד, וסידור הרשש. וואי, איזה סידור זה. איזה סודות יש בו, איזה עניינים. 9 חלקים. על כל ימות השנה. שהוא מבהיל. מבהיל הרעיון, הגאוניות שלו עברה כל גבול. ביקשו ממנו ביום ראש השנה, אמרו לו הרב, אמרת לנו שלפני תקיעת שופר צריך לשוב בתשובה. כי בשעה תקיעת שופר נידון האדם מה יהיה איתו אותה שנה. אז כל אלה שמתו בר מינן עד עכשיו ירצון שלא ימותו עוד יהודים. אלה נכתב עליהם בראש השנה, שם מרחם, שם ישמור. הנה היום אברך אחד, לא אברך, מגיד שיעור. מגיד פחות מ-40. חזר מהשיעור, נפל ומת. תראה איזה אסונות. פתאום, לא היה איזה, לא סבל מאיזה דבר. כלום. זאת אומרת, היום אין ביטוח לאף אדם בעולם. אתה לא יודע מה קורה. אז, בקיצור הדברים, אמרו, לא תגיד לנו דברי מוסר, לפני תקיעת שופר. עמד ודיבר על ביטול תורה. ככה אמר להם. אמר שאדם נותן דין וחשבון שם על כל רגע ורגע. מה זה רגע? כמו שאמרתי לכם, חלקיק שנייה. מה עשה כל רגע ורגע? דנים אותו שם. בסדר והיום. ותובעים ממנו מה הוציא כל רגע. כי הפסוק אומר לו, תרפני על בולעי רוחי.
מי כתב את הפסוק הזה? איוב. מה הפירוש? איוב אומר, אתה לא, אומר לקדוש ברוך הוא, אתה דן אותי אפילו אם בלעתי את הרוק. אני לומד, ובאמצע הלימוד נהיה לו רוק והוא צריך לבלוע את הרוק, אבל בלע את זה קצת יותר לאט. הוא אומר לו, יש על זה משפט. אז מה נשאר? אז זהו, עמד ואמר להם את זה, ואמר להם על מה עבדה הארץ. על עוזבם את תורתי. אז פה, בעולם הזה, כל מה שקורה זה בגלל ביטול תורה. מה שקורה למעלה, השכינה הקדושה בצער, זה בגלל ביטול תורה. סיפרתי לכם כמה פעמים, היה אחר בן ציון עליו השלום, בן ציון הבא שאול, זכותו תגן עלינו. היה מזהיר אותנו. פעם אחת היה איזה תאונה, נהרגו לא עליכם שניים, בתאונה לא תקום פעמיים צרה. בא למחורת בכיתה, אמר לנו, אתם הרגתם את הבחורים, את האנשים האלה. נבהלנו, מה קרה? אז הוא אומר, אם הייתם לומדים טוב אתמול, הם לא היו נהרגים. הייתם מונעים את זה. זה האדם צריך לדעת. כל מה שקורה, אין סתם, קורה בעולם. אז לכן צריך להיזהר שלא לבזות את התורה, לא איך כתוב. בכל יום במסכת אבות, פרק ו', אמר רבי ישעיהו בן לוי, כל יום יוצאת בת קול מהר חורב ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. הוא מעליף את התורה שהוא לא לומד תורה. הוא יושב פטפט, הוא יושב בינתיים, גולש באינטרנט, אני יודע מה שהוא עושה, מסמס. אז הוא מבזה את התורה. כל מלמוד תורה הוא יושב ומתעסק בכל מיני דברים. לכן צריך להיזהר מאוד. עכשיו עוד אחד הדברים החשובים שצריך לדעת היום, שניקח איתנו מפה, שלא ילך לישון עד שלא ייקח ספר, ילמד איזה כמה שורות. איזה ספר שיהיה? ספר מוסר, ספר הלכות, איזה ספר שאתה רוצה. מדרש, אתה רוצה מדרש תנחומה? קח מדרש תנחומה, תלמד. ילקוט ציפורים של חכמי ישראל שכתבו אותו, לא איזה עד של בדק כתב. זה יכתוב, יקרא אותו ויעסוק בתורה סמוך לשינה. למה? כתוב בפסוק, הלו! מה קורה? בשוכבך תשמור עליך. זה במיטה שהוא הולך לישון. מי שומרת עליו? התורה. אז מתי היא שומרת עליו? אם הוא למד תורה לפני השינה. אז יקרא ספר ויקרא בו. וילמד בו. אבל יש אחד שאל אותי, אז מה הוא יעשה? אחר כך הספר הוא לפעמים פשט שמה או מה. יעטוף אותו במגבת. חסה אותו. מועיל לו, כיסוי. ישים אותו, ואפילו עם הארץ ילמד או יחשוב על פסוקים של התפילה. מה הוא זוכר מהתפילה? הוא יחשוב. לא אמר רבנו יוסף חיים, היה פעם אחד חכם הגיע, הוא זמן לאיזה עיר, אז הרחו אותו בבית של איזה גביר גדול, אבל הגביר הזה היה עם הארץ. אז הוא הלך אליו וראה, השחיטה היה בסדר, כל בסדר, וזה ביום שישי הכינו האוכל לשבת. באו בליל שבת, הרב נתן דרשה, חזר, הולך איתו לבית הכנסת, לבית. זה עשה קידוש, ואחרי הקידוש באו הילדים, ברך אותם. כל ילד לוקח אותו, אומר לו, אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. בא השני, אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. אמר לו, מה אתה עושה? אתה מאחל להם להישרף? מה אתה אומר? אמר, מה אתה רוצה ממני? זה מה אני יודע, אני לא יודע להגיד כלום. מה תגיד דבריך, אז מה יש מריך? לא יודע. אז מאיפה למדת את זה? מי אמר לך? אומר, אני בא לבית הכנסת בבוקר, משבת לשבת הוא בא. אז הוא בא בשבת, בדיוק היה מגיע תמיד איפה אנה בכוח, או לפני זה בפתאום הקטורית, אם זה היה נס, אז היה מגיע פתאום הקטורית. והיה שומע את החזן, קורא איזה הוא מקומן, אז הוא קורא את זה בניגון. אז זה היה מסיים את המשנה הראשונה, אלו ואלו נשרפים בית הדשן, אז זה נכנס לו בתוך הראש, להגיד אלו ואלו נשרפים בית הדשן, באו בחלום לחכם בלילה, אמרו לו, מה אתה רוצה ממנו? תעזוב אותו.
אומר, אבל הוא שרף את הילדים שלו, מאחל להם שישרפו. אמרו לו, אל תפחד, הוא מתכוון בשביל לברך אותם. בשמיים לוקחים את המילים האלה ועושים מזה ברכות. אז זה עם הארץ, מסכן שהוא לא יודע. הגמרא לא אמרה, הפסוק אמר, ודגלו עליי אהבה. מי אמר את זה? נו, מהר. מי אמר את זה? אני אמרתי לך איפה זה כתוב? קשה לך להגיד שלמה, מה אתה ברוגז איתו? הוא יאללה, אלא מה קורה היום? לא ראיתי עוד דבר כזה. במקום להתקדם, אנחנו נסוג אחור, מה קרה? אז שלמה המלך אמר, ודגלו עלי אהבה, אמרה הגמרא, מה זה ודגלו עלי אהבה? איזה דגל מדובר? אמרה הגמרא, לא ודגלו, אלא ודילוגו. יבוא עם הארץ לבית הכנסת, והוא קורא תהילים עם טעויות, זה מה שהוא יודע, מסכן, הוא לא למד, זה מה שהוא למד, והוא אומר את זה הפוך, מלך אסור ברהיטים. אתה לא ראית את העניינים, הוא קורא שיר השירים, מלך אסור ברהיטים. וכן על זה הדרך, וואו וואו וואו. הקדוש ברוך הוא שמח. לא כתוב שפעם היה, בספר חסידים מביא, היה פעם הייתה גזרה לא טובה. והיה אחר כך, לא עליכם, לא עלינו, צערת גשמים. גזרו תענית, ובאו כולם להתפלל. בא אחד אמר, תנו לי להתפלל היום, יש לי יורצייט, לא יודע מה שאמר. אמרו לו, תעל להתפלל. אמר, ברך עלינו, השב אלוקנו, תן תעל ומטר לברכה, וירד גשם. מה שהוא אמר, התקיים. סיים, ברוך אתה, השם מברך הנשים, במקום להגיד מברך השנים, מברך הנשים. אז לא, כולם צעקו. אז הוא תיקן, צריך לתקן, אבל לא. ברר שכל הזמן היום מברך הנשים. עכשיו, ברוך אתה, השם מברך הנשים. זאת אומרת, מברך גם את הנשים. התברר שלא עליכם, אז הייתה איזו מגפה. שכל יולדת הייתה חרדה. כל אישה שנייה הייתה מקבלת איזו מחלה בשעת הלידה. והוא התפלל, אמר מברך הנשים, נפסקה המגפה. אז הנה, אתה רואה, תראה מה זה. לפעמים תפילת התמים, מה היא עושה? איזה דבר היא עושה, איזה דבר פלא פלאים. אז אומר לכן, תדע, אדם לא יפסיק מללמוד תורה. ואפילו הוא אומר טעות, ספר חסידים כותב, רבי יהודה חסיד. הוא אומר, פעם אחת הלך לדרך. לא יודע אם זה הוא או חבר שלו, לא ידעתי מי, הוא הרב שלו. היה נוסע מעיר לעיר ללמד תורה, והגיע ועצר באיזה מקום, לנוח קצת לאכול, הוציא מציקלונו איזה פת וישב לאכול, ונראה רועה אחד שרואה את העדר שלו ורואה הזה יהודי. עמד, אז אמר לו, אתה מתפלל? אומר, כן, אני עוד מעט מתפלל, עכשיו זמן מנחה, שלא יעבור הזמן. שעה לפני היה מתפלל. עמד מתפלל, מה התפילה שלו? עכשיו יגיד, השם שפתי תפתח, ברוך אתה השם, לא. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ריבונו של העולם, אני רועה של צאן, וכל מי שיש לו איזה עיזים, או כבשים, או עגלים, אני שומר לו עליהם, ומאכיל אותם, ומטפל בהם, ואני לוקח כסף, על כל ראש, לוקח 10 תומן. אבל אם אתה תביא לי עזים לשמור, אני אעשה לך בחינם. אמר לו, מה זה התפילה שלך? אמר, זה מה שאני יודע להגיד. אמר לו, משוגע, מה אתה מדבר? מה אתה חושב, הקדוש ברוך הוא זה חבר שלך? אתה עושה לו הנחות, מבצעים? מה אתה, מה קרה לך? אמר לו, אז אני לא יודע. אמר, בוא אני אלמד אותך. ישב איתו, תגיד איתי, ברוך, ברוך, אתה השם. אז יש תפילה קצרה, הבינינו, וכן זה הלך, אמר לו את זה, וחזר עליו בעל פה, ישב איתו שעה, הסביר לו, הסביר לו, הסביר לו, הסביר לו, הסביר לו, הוא אמר בסדר. ואל תגיד יותר את מה שאמרת, אמר, אסור, טוב, אני לא אומר. אחר כך, אומר ספר חסידים, בלילה, החכם הזה הלך לישון, באו אליו בחלום מהשמיים, אמרו לו, הוא חייב מיטה, באים להרוג אותו עכשיו. אמר, למה? שומע, חמסחק. אתה רוצה לנסוע לצפון? איך תיסע לצפון? איך תיסע? אין כמו לחם בוחרי, תדע. מוצאי שבת זה מישהו הביא לי לחם בוחרי.
איך זה הדק הזה, איך קוראים לו? ניתוקי? לא ניתוקי, כן. לא ניתוקי? כן. ברכת על המזונות. כוסס. כן. אז בקיצור... הרב, שיהיה טיול, אנחנו... לא, אתה יודע, איזה טיול? מה טיול? אתה יודע למה היה? סבתא של קלתי, היא אישה בוחרית, מושמחת מול הקנדוב. עליה השלום. אתה צדקת. אז נפטרה, היה השבעה שלה. אז הלכתי שם להגיד להם דברי תורה. אז הביאו לי את הלחם הזה, הזכרתי ממך. אמרתי, איפה יצחק יאכל איתי יחד, קי? בקיצור הדברים, זה בא אליו החלום, הוא ימות עכשיו. מה ימות? למה? אמר, זה היה מתפלל, ואתה מנעת ממנו להתפלל. אומר, אבל היה אומר דברים בטלים, היה אומר לקדוש, מה אכפת לך אתה, מה שהוא אומר לקדוש ברוך הוא. זה היה עולה לשמיים כמו קורבנות שהיה בבית המקדש. אז אמר, אבל אני למדתי אותו להתפלל. אומר, לא, הוא שכח כבר. אז הוא לא אומר לו, חזר אליו בחזרה. הוא פחד שהוא לא ימות. תפס אותו, אומר לו, תגיד לי, בוא הנה, אתה מתפלל? אומר, לא, הפסקתי להתפלל. למה הפסקת להתפלל? כי אמרת לי אסור, אבל לימדתי אותך. שכחתי מה שלימדת אותי. אמר לו, די, תעשה טובה, תחזור, תחזור, תגיד בחזרה מה שהיית אומר, רק שאני לא אמות. אז זה העניין, אם כן רבותיי, כמה צריך לדעת, כמה חשוב לימוד תורה. ורבנו חיים פלאצ'י, זכותו תגן עלינו בפרשה שלנו. יש לו ספר, תוכחת חיים, אבל לא יודע אם יש אותו היום בשוק. זה חמישה כרכים על פרשיות השבוע. יש שם, אם תרצה, מוסר, הלכות, אגדות, משלים, מעשיות, משהו. מה, לא מהעולם הזה. תוכחת חיים. לא תחכת, יש אדמה תחכת. תוכחת חיים. אז הוא כותב שם בפרשת שמות, אומר, תדע. תדע שכמה אדם, הרפואה של כל הדברים בעולם זה תורה. ככה גמרא לימדה אותנו. סמא דקולה תורה. סמא זה סמנים, זה רפואות. הרפואות של כל הדברים, לימוד תורה. אומר, ובעיקר אם הוא לומד משנה, משנה אותיות נשמה, אז הוא מוציא את הנשמה שלו מהקליפות, ואחרי שהנשמה שלו יצאה מהקליפות, הוא מוציא עוד נשמות מתוך הקליפות. אתה רואה עוד יהודים מתקרבים, באים לבית הכנסת, זה בגללך, שאתה למדת תורה ואתה לומד תורה, אז אתה מאיר לכל העולם. זה לא רק לעצמו מאיר, לכל העולם. לכן אנחנו אומרים בלשם יהוד, הנה אנחנו באים פלט תפילת מנחה, שתיקן יצחק אבינו עליו השלום. שם כל ישראל. בשם כל ישראל. אני מתכוון כעת בתפילה או בלימוד התורה שאני לומד, לכל היהודים בעולם אזכות אותם. גם אלה שלא זכו ללמוד. אז על ידי זה אתה מעורר את הנשמות שלהם, מוציא אותם מתית היוון. תראה איזה דבר גדול. לכן אדם צריך להיזהר כמה לשמור. עכשיו עוד דבר אחד, רבותיי, לקבוע עיתים לתורה. זאת אומרת, יש לו איזה שיעור, והוא הולך אפילו פעם בחודש, אבל שיהיה קבוע. לא פעם כן, פעמיים לא. פעמיים כן, פעם לא. איך שבא לו, הקביעות עיתים לתורה בכל מצב ובכל מקרה. זה אשרה ואשרה הלכו. אני היה לי איזה אחד לומד אצלנו, עליו השלום נפטר. תמיד אני מאנשים פשוטים לומד מוסר לפעמים. הוא היה עובד בהנהלת בתי המשפט. והוא היה עליו השלום, היה אוהב ללמוד, והיה לומד תורה הרבה. איך שהיה לו גומר את העבודה, עוזר הביתה, נח קצת, הולך לשיעור. משיעור לשיעור, משיעור לשיעור. פעם בא לשאול אותי, חבר טוב שלא מחתן את הבן, אז הוא רוצה ללכת, אבל יש לו שיעור, והוא לא עליו את שיעור, הוא לא רוצה לוותר. יש לו שתי אפשרויות, האם הוא ילך לפני השיעור, ואז הוא יהיה רק בחופה, היו עושים פעם חופה יותר מוקדם קצת, נגיד בסביבות 7:30,
אז הוא יכול להיות בחופה, שמח איתו, או אחרי השיעור, נגיד לגמור ב-10:30, 11, יבוא לשם, ואז יש ריקודים, ישמח את האדם, את הקנה, מה יותר טוב? אמרתי לו, תלך לשעת החופה. בא אחד צעיר, תחיל לחלוק, גדול, אל תשים לו לב, זה שוטה. כי יש עניין גדול להיות בשעת החופה. חופה, אז יורדת השכינה, ואורות גדולים מתגלים בעולם, והשמחה במעונו, ואנחנו עונים, עומדים, לכן צריך לעמוד בחופה, אסור לדבר בחופה. אל תלמדו מאלה, יש הרבה שהם כאילו למדו תורה, הם לא יודעים תורה מארצות. חבל לתת להם כסף בכלל. מלכי אברכים, איזה אברכים? פטפטים באמצע, אני אפילו עומד בחופה, בא אחד לדבר איתי, אני עושה לו ככה. יענו אוסקוט, הוא לא שותק, לא יכול, יש לו איזה, אז הוא ראה איתי לא מסתדר, הולך לשני, מדבר עם השני. עד שהסתובבתי, למה נתתי לו איזה גערה? אחד, אולי יש לי אקדח. אסור לדבר בחופה. הרב חידה כותב שהיה רבי חכם שנגי עליו השלום. הראו לו בחלום, אמרו לו, מי שמעשן בשעת החופה, מנדים אותו בשמיים. וסימן, עשן בחופה למה? כך הגמרא שואלת. אז תאר לך בשעת חופה, צריך שקט גמור. אסור לדבר מילה אחת, כי השכינה יורדת עם הקדוש ברוך הוא ביחד. בשורה על ראש הקלה. והיא ספרה 7 ימים, תהרה, אז כמה זה איזה דבר גדול. אבל זה בתנאי שבצניעות. אבל אם יש שם פריצות, ספר חסידים כותב, השכינה בורחת. שם ירחם. אז לכן אומר, תיזהר, כמה אדם צריך לעשות שבא לדין? אז הוא שאל אותי, אמרתי לו, תלך לשעת החופה, כי יש מצווה גדולה. ולכבוד השכינה, כמה שיותר אנשים באים, זה עניין גדול. ובגמרא יש דיון, כמה צריך להיות בשעת חופה, אם יכול לבטל תורה על חשבון זה. להלכה, כן. צריך לבטל תורה ולהיכנס לשעת החופה, ואחרי 7 ברכות תלך. אתה יודע מה היה בחתונה שלי, אבא שלי עליו השלום. כמה חיכה עד שאני אתחתן. מצאתי ברוך השם אישה, ונכנס לחופה, הוא היה בשעת החופה. אחרי החופה נעלם. נעלם. ואני זוכר שראיתי אותו בחופה, הוא לא עמד לידי, הוא עמד ממול. למה שיש צלמים, אז לא היה, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. טוב, אני הייתי טרוד עם אנשים, זה אומר, מזל טוב זה. פתאום בא איש אחד, שהוא היה משמש אותו, אמר לי, אבא מתנצל, עליו השלום, תראה איזה חסיד היה. התנצל, הוא אומר שהוא רוצה לשבת ללמוד. אם אתה דווקא רוצה, אז הוא יבוא. אמרתי לו, לא, אני לא אגיד לו מה לעשות. שהוא יעשה מה שהוא רוצה. ישב, אותו יום, החתונה שלי, ישב ולמד, ישב ולמד. אמרתי, אחסן, וישב ילמד, יהיה לי זכות. הנה, בזכותו אני חי. בזכותו נולדו ילדים, בזכותו יש נכדים. לכן, אדם תמיד צריך לדעת את המשקל. סיפר לי פעם, אני אספר לכם רק כמה זה חשוב. היה תמיד חכם אחד גדול בבגדד. חכם חזקאל עזרא דורי. עליו השלום. משפחת דורי היו ידועים בבגדד, תלמידי חכמים וחזקים קשה. הרב שלום כהן, שאתם מכירים אותו, חכם שלום, אמא שלו, משפחת דורי. והם חזקים היו. אז הוא חכם יחזקאל עזרא דורי בא, הוא יותר מבוגר מאבא שלי באיזה 2-3 שנים, בא לנחם וסיפר לי. אומר לי, תדע, אבא שלך כשהתחתן, בא אליי, והוא היה חכם יחזקאל עזרא דורי, היה מלמד תורה את הבחורים בישיבה שם, בבגדד. ובערב היה מלמד בעלי בתים. עכשיו זה בדיוק השיעור של הבעלי בתים, ואבא מתחתן באותה שעה. בא, אמר לו, חכם יחזקאל, אני מזמין אותך לחתונה שלי. אבל אם ימצא חן בעיניך, ורק אם תוכל, ואני מתנה איתך מראש, אני לא רוצה שיהיה ביטול תורה, תבוא לחתונה. מתי שתרצה, תבוא. ואם גם לא תבוא, אני לא מקפיד.
מי עושה היום דבר כזה? אומר, ואני סיימתי את השיעור, ובאתי לשמח אותו. אומר, כמה חסיד היה. אומר, אף אחד בחיים לא אמר לי דבר כזה. אם תוכל, ואם תרצה, וגם אם לא תוכל, והיא תהיה עייף, או מה, אני לא מקפיד, לא רצה להכביד על שום אדם. אז אדם ידע כמה קובע עיתים לתורה, זה חשוב. עוד הגמרא שואלת, סליחה, המפרשים שאלו, למה אמר קבעת עיתים לתורה? זה שואלים אותו בדין. קבעת, קבעת, המילה קבעת זה לא כל כך טוב, היא לא כל כך חיובית. זה לשון גזל, יש פסוק, וקבע את קובעיהם נפש. הקדוש ברוך הוא ינקום מאלה שציערו את היהודים בעולם. את הגויים האלה, מה שמם, כולם. אז קבע את קובעיהם, מה זה קבע? קבע זה לשון גוזל. הוא אומר, כן, קבעת עיתים לתורה. על חשבון הארוחה הוא הולך ולומד תורה. על חשבון זמן השינה שלו, הוא גוזל מהשינה חצי שעה, או רבע שעה, או חמש דקות אפילו, אבל בשביל ללמוד תורה. והוא צריך לישון, נגיד, צריך לישון ב-11. הוא יושן ב-11 ורבע, הוא ממשיך ללמוד תורה עוד. וכן זה הדרך, זה נקרא, קבעת, שואלים אותו שמה, האם אתה הלכת לעבודה? כן. אז העבודה הקפדת להיות בזמן. ולמה פה לא? ועוד צריך לקחת מזמן של החולין שלו בשביל ללמוד תורה. כמה זה חשוב. תראה, הרב חידה כותב, עליו השלום, זכותו תגן עלינו, כותב שאמרו רבותינו, שינה בשבת תענוג, ראשי תיבות שבת. מה פירוש? למה אמרו את זה? זאת אומרת, פשוט מאוד. תלמידי חכמים או אלה שלומדים תורה, גם בעלי בתים שלומדים תורה, אז במשך ימות החול, הם באים לבית הכנסת, עייפים, ויושבים לומדים. אז מנדדים שינה מעיניהם, אז הם משנים פחות. ביום שבת מותר לו להשלים. הוא אומר, אבל כל זה נאמר לתלמידי חכמים, שכל הלילות שלהם יושבים ועוסקים בתורה, כי בזמנם היו לומדים תורה וישנים בבית הכנסת שמה. מה זה ישנים? ככה הרי. 3 שעות, 4 שעות, כל אחד לפי כוחו. תראה, הרב ראשית חוכמה עליו השלום. הוא מספר לנו מה היה בסלוניקי. אתם יודעים, עיר סלוניקי הייתה עיר גדולה של חכמים ושל סופרים. אתם יודעים שרבי שלמה אלקבץ, אני שנים חשבתי שהוא נולד בספרד והוא בא מהגולים מספרד. לא, בסוף אני מוצא שלא ככה. הוא נולד בעיר סלוניקי. סלוניקי זה עיר ביוון, היא נמצאת על גדת הים התיכון, על שפת הים התיכון. ונמצאת בדיוק בפרשת דרכים, מקום שנוסעים לאירופה, היא למעשה מחלק מהם יבשת אירופה, אבל היא נמצאת בדיוק בצלע, כמו חיפה, שיש לה מפרץ כזה, ככה היא מפרץ, ועיר ענקית, והיה בה המון יהודים, 2,800 שנה, לפני חורבן בית ראשון, בבית ראשון עוד היו שם יהודים, קהילה יהודית. היו חכמי סלוניקי ענקים בתורה, מרשדם, רבנו שמואל דה מודנה, הוא מסלוניקי. וכן זה הדרך שמה, אני לא אגזים, קרוב ל-5,000 ואולי יותר רבנים היו בעיר סלוניקי, במשך הדורות. אז הם היו שמה, ויושבים לומדים. אז הוא כותב, ראשית חוכמה הוא גם מסלוניקי. הוא למד תורה אצל רבי יוסף טייצק. טייצק היה גדול הדור. זה דור לפני מרן. הוא זקן ממרן. והוא אומר, אני הייתי לומד אצלו תורה, גם ביום, גם בלילה. והיה ישן על הכנפה. אתה יודע מה זה כנפה? לא. אל תזייף. ספסל. ספסל. כנפה מעץ. ספסל. אז היה שוכב על זה. 40 שנה. הוא כותב 40 שנה. אני מעיד עליו, כתוב ספר ראשית חוכמה. שהיה ישן על הכנפה 4 שעות בלילה. קם, ממשיכים ללמוד.
נוטל ידיים, מברך ברכות השחר, ברכת התורה, ולומדים. וכך היה, והיה גאון אדיר. כל העולם היה רועד ממנו, רועש מפניו. היו שלושה באותו דור, הוא, שלושה שמם יוסף. הוא רבי יוסף טייצק, היה איתו מהריבל, רבי יוסף בן לב. היה הבדין של העיר. והיה מרן רבי יוסף קארו. והיה בשמיים שלושה מועמדים, את מי בוחרים שיכתוב את שולחן ערוך. וכותב הרב חידה בספרו שם הגדולים. בסוף הקדוש ברוך הוא בחר ברבי יוסף קארו, זה המילים, מפני ענוותנותו היתרה. היה ענה בתכלית הענווה. תראה, תסתכל היום לעוונות הרבים. אחד שלח לי ספר מחכמי דורנו שמשמור, אז הוא כותב כך, ולא כמו שכתב, אני רוצה להגיד איזה גאון גדול מלפני 700 שנה. ולא כמו שהוא, מי אתה? תגיד, ולא כמו שהוא כתב. תפתח את הבית יוסף, בחיים לא ראיתי, בחיים, 9 כרכים של בית יוסף, על כל 4 חלקי שולחן ערוך, כאלה אבים. בחיים הוא לא יכתוב דלא כמו שמי, הוא יכול לפסוק, הוא יביא לך את כל הדעות, רק הוא יגיד לך כמו זה. אבל הוא לא יגיד לך לא כמו שהוא כתב. כאילו הוא טעה, הוא לא טעה, אף אחד לא טעה. כמה צריך זהירות, אז זה ענווה יתרה. לא להעביר ביקורת על שום אחד בעולם. לכן זכה. אז זה, תראו כמה המסירות נפש שלהם של לימוד תורה. רבותיי, יש לנו, אמר לכם את האמת, זה יום חג היום הזה. אני הייתי יכול, הייתי עושה לכם כעת סעודת מלאכים. יצא סידור הרשש שאבא כתב אותו. זה ספר, אמנם הוא כולו כוונות, זה לא בשבילנו, בשביל אנשים שמכוונים, אבל יש עניין גדול, כיוון שיש בו שמות הקודש, שיהיה הספר הזה בבית, זה שמירה מעולה מאוד. שתדעו, הוא כתב אותו במשך 36 שנה. היה יושב ומעיין בכל הכוונות, בכל מילה ומילה. למשל אנחנו מתפללים, השם שפתי תפתח. לדוגמה, אני אקח 2 מילים, קונה הכל. המילים קונה הכל, יש שם 7 דפים של כוונות. מה זה קונה הכל? וכל מיני שמות הקודש, וניקודים שונים, והכל מסתעף לכל מיני סעיפים ותת סעיפים. היה לו קושיים בכוונות עצמם, היה הולך ברגל עד העיר העתיקה, 40 דקות, אצל הרב אפרים כהן, הרב סלמן אליהו, שואל אותם, וכותב. והכל, ועמוד עמוד. אחרי שגמר, והיה מכוון, לא נח. היה הולך שואל את החכם ההוא, אם יש לך כתב יד של איזה מישהו, החכם השני, החכם השלישי. והכל העתיק, הלו, ושם בתוך הסידור שלו, בכתב יד. רבותיי, 45 שנה שהוא נפטר. ואני הייתי מצטער, יושב ומצטער, מה עם כל הכתבי יד האלה? איפה, האם צריך להוציא אותם לאור? לא הוציא אותם לאור. כל פעם דעה אחרת. עד שברוך השם, לפני כמה שנים, באו אליי כמה חכמים ואמרו, אנחנו רוצים את הסידור, להוציא אותו. ישבו וכתבו, ואני העתקתי להם, ואני כתבתי גם, לפענח את הכתב יד של אבא. עבדו על זה אולי 5 שנים. וברוך השם, יצא 3 כרכים. כל הסידורים של כל ימות השנה, יש שם בפנים יום כיפור, ראש השנה, שם הרבה דברי מוסר, מה שאמרתי לכם על הרשש, יש שם הכל אשר לכל. וגם עצם זה לראות את הכתב יד שלו שם מצולם ומפוענח, לראות את הכתב יד, איך הוא טרח, היה יושב כותב והיה מסודר, אז עושה קווים קודם כל, סרטוט לדף, שלא יצא האות מהשורה, וגם סרטוט בצד השני. אתה רואה אותו איך הוא נזהר, לכתוב כאילו הוא כותב תפילין ומזוזות. וצילמנו את הכל, את כל הכתב יד שיהיה אותנטי, עם הפענוח מה הוא כתב שם. אמנם זה סודות, אבל יש, הנשמה מבינה. נשים את זה בבית, זה גם טוב. עכשיו אנחנו צריכים
להפיץ את הסידור הזה. ויש גם הספר, יצא גם, ברוך השם, עטרת ציון, שני כרכים, שיעורים שנתנו בפטירה של אבא, בפטירה של אמא, כל מיני נושאים מעניינים. מה זה דוד מלך ישראל? מי היה דוד? מה הוא עושה עכשיו? מה זה דוד מלך ישראל חי וקיים? אחרי זה משיח בן יוסף, מי זה משיח בן יוסף? למה צריך להתפלל עליו שלא ימות? אליהו הנביא, למה מוצאי שבת הוא בא? מה הטעמים? מי זה אליהו? מה זה היה? וכן, על זה הדרך. וגוג ומגוג, מי לא חושב על גוג ומגוג? מה יהיה בגוג ומגוג? מי זה גוג ומגוג? מי זה גוג? מה זה מגוג? וכן על זה הדרך. ימי המשיח, חבלי משיח שאנחנו עוברים עכשיו, הכל אשר הכל, שני כרכים יצא גם כן, זה נמצא בחוץ. אז פשוט מאוד שהרכישה של הספרים האלה היא מצווה גדולה, ועצם אמרתי לכם, הסידור הזה, שלושה כרכים, יהיה בבית, יש בזה שמירה מעולה לבית. וזכותו של הצדיק תגן עליכם, ועל ידי זה נוכל להדפיס עוד ספרים. אז חזקו ואמצו, והכל מחיר הקרן, תדעו, אין לנו שום רווח, אפילו אגורה אחת, בכספים האלה. ואני ברוך השם, אין לי שם אפילו זכות חתימה בדורש ציון, אין לי שם שום עניין ושום דבר. אז חזקו ואמצו, ויהיה השם עמכם, תזכו לחיים טובים, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. זכותו תגן עלינו ועליכם תמיד, בכל מקום, בכל שעה. חזק וברוך.